מפקד חיל האוויר, אלוף אמירם נורקין, פנה היום לבוגרי קורס הטייס בטקס קבלת הדרגות בבסיס חצרים, ואמר, לא יחלוף זמן רב וגם אתם תפעלו מעבר לקווי האויב, אני יודע שאני יכול לסמוך עליכם. נגיד שלום לכתבנו הצבאי, נועם אמיר, למה מתכוון מפקד חיל האוויר, ואיך האמירות מתפרשות ברשתות הערביות? ערב טוב ליטל, תראי, אני חושב שזו הייתה אמירה אחת מתוך שלל אמירות שנאמרו היום בטקס. אני מחייך כי זה נאמר כל כך הרבה פעמים, אבל אני חייב להודות שאני לא זוכר מתי האמירה כל כך זניחה תפסה כל כך הרבה כותרות. אז בואי נדבר קודם כל על מה אומר נורקין. נורקין כמובן, אלוף נורקין מתכוון כמובן למב"ם, למלחמה שבין המלחמות, לכל מה שמייחסים לישראל מעבר לקווי אויב, כלומר תקיפות בסוריה, בלבנון וכן הלאה וכן הלאה. והדבר המעניין בסיפור פה זה שנורקין פונה לצוערים ומספר להם על האתגרים הגדולים שנכונים להם עם כניסתם לחלק המבצעי של שירותם כטייסים בצה"ל. והסיפור הזה מתפשט ברשתות הערביות כמו אש בשדה קוצים. השמיעי, משהו לא טוב עובר על אויבינו מעבר לקו, גם ברצועה בעזה, גם בלבנון, גם בסוריה. יש מעין תחושה שישראל פשוט נערכת למלחמה רב זירתית, וכל הדברים האלה, כל האמירות האלה פשוט מתפרשים שם כמעין איום אסטרטגי, עד כדי כך שברצועת עזה פשוט נערכים לאימות מול ישראל, אין דרך אחרת להגיד את זה. וגם בחיזבאללה מנצלים את האמירות הללו ומנפחים אותם עוד ועוד, אבל זה בהחלט הייתה אמירה מעודדת לחניכים של קורס טייס 175 ועוד חניכה אחת שמסיימים היום והופכים להיות טייסים בחיל האוויר ליטל. כן, נועם אמיר, תודה רבה לך.